כזה היה ריב עם טיילור, היית לבד, הלכת לדבר איתם? עם מי? באמת, בקליפ הזה אני לא משתתף, הם משתתפים, הם משחקנים הראשיים, יש עוד שני שחקנים שמשחקים את הדמות של אדם וחווה, הסיפור המיתולוגי, המסורתי, התנכי. בואו עכשיו נעשה סטופ. כן. אתם רוצים שאני אפתח את הקבוצה שלנו, של מה שהיה? הודעה ראשונה, הודעה ראשונה. תמונות. אני שם עליכם, רק עלים, אוקיי, ובגד גוף. אני נראה לך כמו אחד שיכול לשים בגד גוף. אני לא רוצה להראות לך מה היה הלאה בשיחה. רוצה לראות. בינינו, אבל זה מה שהוא רוצה שאנחנו נלבד. אני חושבת שבן רוצה להצטרף למערכת היחסים שלכם, ולא היה לו נעים לומר. מפה לשם מזכותם התסריט טיפה השתנה, ויצרנו עולמות מקבילים של אדם וחווה, המסורתיים, הסיפור המיתולוגיים, שמצלמים את זה בנחל הבניאס בכלל, נחש, עניינים, וסיפור של אדם וחווה, רק מודרניים של זוג יפה, תל אביבי, צעיר, מגניב. אנחנו גרים בהרצליה, אחי. בסדר, אל תגיד על אף אחד. אתה משחק תפקיד, מאץ', אתה שחקן, אתה שחקן. רגע, אבל מי הנחש? טיילור או ליאור? אוי, באמת? יאו ג'ו, אתה יודע מה חזק? זה חזק, זה קצת חזק. לא, זה יפה. זה כפיים, זה יפה. ישראל בידור זה פה. הוא משלם לכם? כי לגל גברם הוא שילם בקליפ. מה אין בקליפ הזה? מה לא עברנו? האמת שקליפ מטורף. בנזיני הפקות השקיעו פה מלא כסף. בנזיני הפקות בעם. ממש לא משלם לנו, אנחנו גם לא רוצים שהוא ישלם לנו. אנחנו באנו בתור חברים שלו, לא בתור שחקנים בכלי. אנחנו לא מתערבבים. אז יש לנו את החברים שלנו, את המשפחה שלנו, ובן במקרה, רק בגלל שבאמת אין לו שום אינטרסים, והוא בא מאוד מאוד נקי לחברות הזאת, אנחנו איתו שם והוא איתנו שם. ופה זה נגמר, דרך אגב, לא יהיה עוד כאלה. טוב, יפה, גם תורמים את הבית, גם ככה בחינם משתתפים בקליפ. בסדר, חברות ממש טובה. הבית משלם דרך אגב, לבית הוא כן משלם, כן. לעומת אנשים אחרים, אנחנו חברים באמת טובים. עכשיו אני ידעתי אותך. קיצה. כן. כבר נפגעתם מחברויות בעבר, אז אתם יודעים, כאילו, איך ככה פותחים את ליבכם למען חברים חדשים? נפגעים מכל אחד, מה, מנפגעים פעם באף פעם. הכל בסדר. יש אנשים שהם חברים טובים, ויש אנשים שהם לא יודעים להיות חברים. אני חושב שבאמת בתעשייה הזאת יש מלא מלא אנשים שהם כאילו חברים שלך, כי הם רוצים להיות חברים שלך, כי יש להם אינטרס. פה אני לא מרגיש את זה מאף צד. למדנו, חווינו, נכוונו, ופה זה נגמר. יש את בן, וזהו. אין יותר קליפים, ואת יודעת, כל ה... בן, גם אתה נחוות על האחרונה מחברים בתעשייה. כמו נגיד, אתה יודע, ככה קווין רובין. כן, דיברתי על זה כבר, פתחתי את הנושא, וזה נסגר כבר. מה עושה לך? דיברנו על זה 1,000 פעם. מה פתאום? לא שמעתי מה עושה לך. כל הדברים האלה. הוא הריד ממך עוקב? אוי, באמת. אוי, בסדר. עכשיו יש לך גב, אי אפשר להתעסק איתך מאז שאדל ומאץ' ככה מאחורי. אם אדל מאחוריי, אני יכול לצאת למלחמה עם פוטין, נגמר הזיבור. רגע, ספרו לי באמת על הקשר שלכם, מתי ככה נוצר הקליק? בברזיל, כשהיינו בזוג מנצח, אני חושב בשדה, בדרך לשם, כבר אכלנו מקדונלדס ביחד, או בורגר, מה זה היה? ונשאר. מה, כזה היה ריב עם טיילור, היית לבד, הלכת לדבר איתם? עם מי? טיילור, אז בברזיל. מי? איך פתאום נוצרה חברות כזאת כשאתה היית שם בזוג? שאלתי מה היה, אנחנו הגענו לצילומים, הכרנו את בן וטיילור. הכרנו לפני. לפני כבר, באמת, כבר, אבל פשוט החיבור המאוד מאוד מטורף הזה נהיה, אני חושבת, ולא בקטרה, אחרי שחזרנו מברזיל. זאת אומרת, בברזיל היה את הקליק הראשון, היינו באמת חבורה כזאת של רביעיית חברים, אני חושבת שמהרגע שחזרנו לארץ, פתאום באמת הייתה את ההתחברות המאוד מאוד חזקה. הדחתם את טיילור ונהייתם חברים יותר. אנחנו לא הדחנו את טיילור, פשוט את יודעת שכשזוג נפרד, בסופו של יום אתה לא יכול להמשיך להיות חבר, שזה מאוד קשה, כי הוא נפגע והיא נפגעת והיא אחלה ילדה, פשוט אנחנו לא חברים שלנו, חברים של בן. לנוכח זה שאתה עכשיו חבר של זוג נשוי, וראית את הצעת הנישואים של ככה קווין לדניאלה, ראיתי שבירכת אותה. יו, זה היה מהמם, הצעת הנישואים הזאת, היא מושלמת בעיניי. באמת התרגשתי. אתה יודע, יש המון טענות על כך שכאילו התגובות שלך קצת מזויפות וצפועות, כי בכל זאת רבתם ואתה לא הכי אוהב את קווין. אכפת לי מה אומרים, אני יודע מה אני מרגיש שאני כותב את זה. אני עניתי, התרגשתי בשבילו, למרות כל מה שקרה, התרגשתי בשבילו, הגבתי את זה בלי מחסומים, בלי לחשוב פעמיים. מבחינתי זה מה שאני מרגיש יותר שווה ממה שאנשים חושבים. יש מצב שאם אתה היית עכשיו עדיין עם טיילור, היית גם מציע נישואים? כאילו הייתם כבר זוג נשוי או מעורך? שנייה, אני מגיל 20 מרגיש בשל להתחתן. ספציפית, אני חושב שהזוגיות נגמרה כי לא ראיתי אופק ועתיד לזה, אז היא נגמר שם. האישה הבאה שאני אצא איתה, אני מאמין שזה יקרה, כן, אני בשל לזוגיות ולחתונה. ובא לי כבר תינוק. רגע, אתה ונויה ככה, תיילור, תגיע לחתונה? בתור חברה לשם. רחוקה, את רחוקה מהמציאות, חיים שלי, את רחוקה מהמציאות, נשבע לך, את לא מבינה כמה את רחוקה. אבל מה לעשות, זה מעניין אנשים חיים שלהם, זה לא קשור, זה כבר לא, זה לא שם, לא, לא. יש לי מישהי אחרת שהיא לא נויה, ואת לא מכירה אותה, והם לא מכירים אותה. היא לא מפורסמת בכלל, אפשר, יאללה.